מאפנה, איזה למדוד בתחייה, חכה 2. מאפנה, איזה מאפנה. הוא כך טיפה. מזל טוב, זכית בכרטיס ההופעה. לאזור הבולדרים, חכה 1. לאזור הדשא, חכה 2. יואו. מזל טוב, זכית בכרטיס לאזור הבולדרים. בכותנו. Oops, זה טעות התרגתי. אומייגאד. מייקל. הוא שמע אתכם צוחקים. יואו, אשכרה. הגיעו. אשכרה חשב, זה אמיתי. יואו, אומייגאד, אני מה זה מעלה את זה, לא? לכתוב לו עכשיו בקבוצה, חוסן, זכית בכרטיס. כן. אני מעלה את זה. הוא שמעת באלוהים שלו? תשמעי, הוא שמע אתכם צוחקים. חבל בסדר, אבל אמרתי לו כבר אחר כך באלוהים שלו. אלק הוא גם הקיש. יואו, אני מעלה את זה.